שגרה בטיפול. מחזה לשלוש דמויות מבוסס על שלושה מפגשים. אורך המחזה עד 10 דקות. מקום ההתרחשות, ספה וקורסה, קורסה וספה וקורסה. זמן ההתרחשות, בוקר, צהריים, ערב, צהריים, בוקר, ערב. אז אני מניח שאתה אדם ואת שגרה, שגרה במלרע או שגרה במלעיל? שגרה במלרע. יפה, שם אותנטי לא שגרתי. אתם יכולים לספר לי קצת על עצמכם, לא אכפת לי מי מתחיל. זה בקשר לעניין משותף. משותף. מצוין, טוב לשמוע, מעודד. זהו, שאיבדנו... איבדנו. מה? איבדנו עניין משותף. איבדנו עניין משותף. אוקיי. אתם מאוד, איך לומר, זה לא נשמע ככה. גם אתה בשוק. סליחה? בשוק, אתה בשוק. בשוק. אני לא בשוק. אני מטפל, אני מטפל להזכירכם. אני לא המקרה, אתם המקרה. אני מבין שהיה לכם הרבה עניין משותף ואיבדתם אותו. מה העניין? מה משותף? מה הלך לאיבוד? שנינו כאן... אבל שנינו. כבר לא שנינו, היא, זה היא, אבל זה לא היא. הוא זה הוא, אבל זה לא הוא. אני מזהה תסכול, אכזבה, חוסר אמון, בגידה. בור. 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 זו בהחלט הגדרה קשה. למה אתם מדברים ביחד? אנחנו? כן. אני רוצה לשמוע את הקול שלך, אני רוצה לשמוע את הקול שלך בנפרד. זה לא האישו. זה לא האישו. ממש לא. אולי זאת הבעיה? תנסו, בנפרד. לא יכולים. לא יכולים. אוקיי. נגמר הזמן. ההחלטה לגבי ההמשך היא שלכם. אני מוצף. אני לא יודע כלום. אני מוצף. מוצף, אנחנו לא יודעים כלום. לאחרונה אני מוצא את עצמי בהירות ללא הפסקה. זה לא המצב הטבעי שלי. המטפלים והמטופלים ממלאים את החדר סביב לשעון. אני מזהה מילים חוזרות, תהום, בור, שבר, חוסר אמון, אי ודאות. אדם ושגרה. הזוג האחרון, נורמטיביים באמצע החיים, דיברו על אובדן. אני לא יודע מאיפה להתחיל. אני נסחף. מרגיש עייפות, חוסר אונים. סוג של אמפתיה למטופלים. מאבד את האובייקטיביות הנדרשת. טוב, חייב להיות מפוקח. צריך להיצמד לתפקיד הכי טוב שאפשר.
כזה עוד לא היה לי. ממה אני פוחד? באתי לבד. הוא לא יודע שאני פה. כן, שיקרתי לו, אמרתי לו שאני בסופר. אני מבין. כל החיים רק הוא. ואני מה? מה איתי? מה איתי? אני סותמת, ואז מתפוצצת. אני לא יכולה יותר, אני פשוט עוזבת. לאט לאט, קחי אוויר. אוויר? אני רק באוויר. אני הייתי הדבר הראשון שהוא היה רואה כשהוא פוקח את העיניים, דבר אחרון, כשהוא היה נקדם. כל שעה הוא היה במה לבדוק מה איתי. ועד אז אני הייתי אומרת לו, 9:00, פגישה במשרד, 11:00, אל תשכח את הפגישה עם הלקוחה, אני לא יכולה להגיד את שמה. ו-13:00, אל תשכח לקחת את הילדה מהגן, 14:00, על הדרך, ניקוי יבש. כל דבר. היי, היה גם את השבתות, את החגים, ימי הולדת, הכל, פרחים, הכל. הכל אני הייתי שם 24/7 בשבילו. אני הייתי שם 24/7 בשבילו. בלי הפסקה, כמו שהוא אהב. זה תקרא לי יותר שגרה ומלרה. אז איך? אני שוקלת לקרוא לעצמי, אני שוקלת לשנות את השם שלי. אני שוקלת לשנות את עצמי במלאל. אני הולכת למלאל את עצמי, שגרה. מעניין. הוא עזב אותי, אתה מבין? הוא עזב אותי, הוא מסתובב כל היום בפיג'אמה. כל הפגישות שלו זה רק עם הפריג'ידר. בולס. ולא לפי שום לוז. לפעמים כל הלילה. אני מתה מזה, אוי. בערב שבת זה היה... 19:00, ארוחת שבת, וואו, אני הייתי בטוחה שפתאום אני רואה את אנחנו, זה אנחנו, וואו, אנחנו. אז ועוד שעה, 20:00, בול החדשות, ואז הוא נזרק על הקורסה, כמו איזה בטטה, ומסתכל עליי במבט החלול הזה. בגללך אני יכול להיות חולה. בגללך אני יכול למות. זה מה שהוא אומר לך? לא, ככה הוא מתנהג איתי. זה... זה הורג אותי, דוקטור. אבל אני חושב שמשהו בעצם מסמן לך זה שהוא פוחד. פרופסור. די, הוא הורג אותי, אני לא יכולה לראות את זה. אני רוצה לעזוב. אני לא אמרתי לו, אבל הוא מרגיש את זה. הוא מרגיש. הנה הבוקר, הוא הסתכל עליי במבט של פעם פתאום. את החיים שלי. אם את עוזבת אותי, אני מת. אתה מת בלעדיי, ואתה מת גם איתי, ואתה מת גם... אתה מת! מה, יא בן אדם, מה נסגר איתך? יואו. דוקטור. פרופסור. כזה עוד לא היה לנו. אוקיי. עכשיו הוא רוצה אותי? עכשיו? כאילו מה שקרה לא קרה? ואת? מה איתך? אני לא יודעת. אני לא יודעת מה אני בלעדיו, אני... אבל אין לי ברירה. אני מנסה להתנהג כרגיל, אבל משהו קרה, וזה לא עובר ככה בשנייה. משהו הלך. אנחנו חיים, עושים את כל התנועות, אבל אין שמחה. שמחה הלכה. אז למה את חושבת להחליף את השם שלך לשגרה במילל? נשמע רצון למהלך. כן, זה מחזק אותי. את נשמעת בפיתה. אתם צריכים להתחיל לדבר. לא, אני פוחדת. הדיבור הזה בינינו משתנה, זה... אני לא יודעת מה יהיה איתנו, אני לא יודעת אם אנחנו נחזיק מעמד, זה תלוי בזמן שיהיה לנו.
כמה זמן יש לנו? נגמר הזמן. שמחתי לפגוש אותך לבד. שבוע הבא אותה שעה. תשאיר את זה בסימן שאלה. אני לא צפויה בזמן האחרון. אוקיי, שגרה. בשבוע הבא אותה שעה אולי. מים? תודה. אני בהנגובר של עייפות. מה שעושה אותי בעי. אני אוהב את זה. אני מרחף באזור של הפחד אין מקום. אני צלול. אני חד. יכול להסתכל מחוץ לקופסה. אדם ושגרה. נורמטיביים באמצע החיים. היום היא הייתה פה לבד, מחפשת את החיים שלה. רציתי להגיד לה, אנחנו ממציאים אותם, ואז קוראים להם החיים שלנו. רצים אותם, מזיעים אותם, כועסים, צוחקים, מתכננים, והופ, צלצול, קריאת השכמה, צלצול שמנער. תתעוררו על המובן מאליו הזה שאתם קוראים לו החיים שלנו. מחר בבוקר אני יכול לחשוב אחרת. שלך, מברכים, שגרה שלך, כלומר שנינו. כדאי לשים את זה במים. בפעם הבאה השתחרר לי המענק ואני אחזיר את החוב. לא כתבנו פתק. אני רוצה לדבר איתך באופן אישי. כן. מאוד עזרת, היא חזרה ממך, מחוזקת, היא לא לגמרי השגרה שלי, שאני מכיר, נשאר משהו ממה שהיא הייתה, טוב, עדיין נשאר משהו ממני, והנה אני פה, אנחנו די מחפשים את עצמנו, מסתבר שאנחנו לא מפסיקים ללמוד, זה משפיע, אנחנו לא יוצאים הרבה, אנחנו... עבודה, בית, קצת חברים, אין בשביל מה. הפעם אני רציתי הרבה לקנות, לנסוע, לברוח קצת מהשגרה שלי, והיום תן לי רק את השגרה שלי, תן לי את החיים שלי בחזרה. אני עדיין לא תופס לגמרי מה קרה, זה נשמע לי כמו איזו בדיחה גרועה. הלכנו למות, אבל אנחנו לא מתנו. אני מוצא את עצמי, הולך בזהירות, כאילו אני אהרוג מישהו, או משהו יהרוג אותי, זה הזוי. מרגיש לי כזה ריק בנשמה, ו... נגיד לך את האמת, דוקטור, סליחה, פרופסור, אני ושגרה נעשינו זרים. אני לא יודע, אני באתי אמון, היא איבדה אמון. הסתכלנו למוות בעיניים. לפחד? לא, למוות. מה ההבדל? אני לא יודע מה מותר לי, המוזר שלי, מה שאני שואל, זה... מותר לי לקוות למשהו? מותר לי לתכנן? טוב לפגוש אותך לבד. סוף סוף, אדם. נעים מאוד. אז מה עכשיו? כן, הפרחים הם צריכים מים. נגמר הזמן. אחרי פגישה עם אדם. פעם ראשונה מזה זמן אני מרגיש מאוזן.
צריך למצוא מולדת אמיתית, לא כזאת של מדינה. אני חושב שהיא נמצאת בים, בשדות, בשקיעה, באהבה. צריך לנסוע אליה מפעם לפעם. כל השאר זה קשקוש אחד גדול. זהו. מספיק לי היום. חוזר הביתה מוקדם. נון בית. איך לתת לאנשים תקווה? צריך לשים את הפרחים במים.